אהלן חברים, מה המצב? מה שלומכם? אני לא יצא לי הרבה זמן לדוג עקב עבודה, וגם כשאני יוצא בימים שאני בחופש אני לא תופס, וכן, זה המזל, ככה זה. מה שהיום אנחנו נעשה, אנחנו לעשות סרטון הדרכה, חלק קצור, אז בשביל קצת להשלים פערים, לא היה לי חצובה, אז כן, קניתי חצובה. עכשיו מה שכדי להכין ריג מלכודת פיתה, מה שצריך זה חוט, פלורוקרבון או 20 מילי ברוד ברך, קרסים. מידה, אני לא יכול להגיד מידה, זה קרסים ממש ישנות, אבל זה קרסים עם חור. אני יכול להגיד לכם בדיוק מה האורך שלהם, בערך 1.5, אתם רואים? 1.5 סנטים וחצי, זה האורך של הקרס, זה עם חור כמובן. והיום אני אראה איך עושים תקשירה מלכודת, סט מלכודת של פיתה. מתחילים, לוקחים חוט בערך מטר, זה כמובן חותכים אותו, זה החוט, ומתחילים לקשור, זה הקרס. הקשירה היא שורשרים בהתחלה את אותו סוג, נכנסים לחור, ו כמו שאתם רואים, אני שם את החוט צמוד. מה שעושים בעצם, לא הרבה סיבובים, גג 4 סיבובים מספיק. 1, 2, 3, 4, נגיד אני אעשה 5. תופסים את החוט עם היד, ביד השנייה מחזירים בחזרה לחור. רגע, ומרטיבים עם הפה. עכשיו לא תראו שאני מרטיב, הרטבתי עם הפה קצת רוק, ומעתקים. מה שבעצם יצא לנו זה קרס אחת ראשונה, מעתקים כמובן חזק עם פלייר, לוקחים את הפלייר ומעתקים. אחרי שהדקנו אפשר לחתוך פה. עכשיו סיימנו כזה, ממשיכים עכשיו עם קרס הבא, ככה 10 קרסים. יש כאלה עושים 9-8, אני עושה 10, זה מה שתפס לי, יצא לי קרס שחורה, קרס. כמובן, ככה עושים מרווחים. עכשיו אני, יש כאלה עושים מרווחים ממש צמודים, צמוד ממש שהקרס תהיה. אני הייתי תמיד עושה מרווח של בערך סנטים, כמה שיותר יהיה יותר, כמה שצמוד יהיה יותר מצוין, אבל אני עושה סנטים. מה שאני עושה בעצם, תופס את הקרס איפה שאני רוצה, מכניס בחור. יפה. עכשיו כשאני רוצה שהקרס תהיה בדיוק ליד מידה מסוימת מהקרס, סנטים לדוגמה, נכנסתי לחור. מה שאני עושה, 5 סיבובים, 1, 2, 3, 4, 5, תופס את החוט. אותו דבר כמו הקרס הקודמת, כמו הקשר הקודם עם הקרס, ו מכניס. הגיע לזה, מרטיבים ומעתקים. צריך לזהירות, להדק ממש חלש, אחרי זה לבוא עם הפלייר ולהדק חזק. הנה
עכשיו יצא שתי קרסים. ככה עושים כנל 10. 10 פעמים. וזה הסט. ככה עושים. נפתח לנו קרסים. וממשיכים הלאה. מידה מסוימת כזאת. ושוב פעם את אותו דבר. מידה מסוימת מהסלטים מהקרס, השני האחרונה שלידיה. 5 סיבובים. 1, 2, 3, 4, 5 ומחסים לחברה. מרטיבים מלכים. כנל ככה. אז זה 3, עוד 7 קרסים. תכבה המסך. סנטים מהקרס ו... מתחילים לסובב. 1, 2, 3, 4, 5. מכניסים מרטיבים מתקים. שוב פעם חשוב בטיחות, לוקחים פלייר ומהדקים חזק. עושים ו3 4 5 לוקחים לגבר הקרס השישית. תופסים, תופסים 1, 2, 3, 4, 5.
מתאים. וכן הלאה וכן הלאה. אפשר כמובן לעשות שהכוסים יהיו הפוכות, אבל אני, זה מה שעבד לי, אם זה מה שאני עושה, זה מה שאני עובד. תפס בורים, גדולים, קטנים, הכל. איזה בורי. וואלה, אמס. 2, 3, 4, לפעמים 4, לפעמים 5, וחזרים בחזרה לאחור. כמובן אפלייר להדגים. שוב 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עוד 3. פוקוס. עוד שתי קרסים. שעשים, אם אתם שמים לב, אני מלפף על הקרס. כרגע זה לא הרבה. 1, 2, את הקרס. תראים. חשוב מאוד, עוד פעם אני אומר את זה, שמעתקים חלש כי אתה עם, כי יש רוק והקרס חדה, זה עלול להיכנס לנו ליד וזה לא נעים. מה שאנחנו עושים, אנחנו מעתקים חלש, ואז אחרי זה עם הפלייר מעתקים חזק. עכשיו אחד אחרון, נשים קודם כל את החוט לחור. ואז אם לא הולך סיבוב, אז עושים כמו לופ קטן וסובבים. כמו שעכשיו תמיד האחרון לא יוצא, אז תופסים את החוט כמו שצריך. חזרה לאחור, מרטיבים, מעתקים חלש ומעתקים אפלייר. ככה נראה, ככה נראה סט לבורים, 10 קרסים עם חור, ובסוף החוט הצד השני אפשר לקשור סביבל, סיכה. אני פשוט עושה לולאה, נוח, עושה לולאה, סובב אחת, שתיים, נכניס את הלולאה השנייה לתוך הלולאה שעשיתי,
ופשוט נוצר לולה. את הקצה הזה אפשר לחתוך, ומה שנשאר זהו, זה רק ללפף פיטה, 10 קרסים ולולאה, זהו. ואני כמובן מאחסן אותם בספוגיות האלו, ככה שאני בא לדוג בורים אז ישר מוציא, ככה לא נקשר כל הקרסים מסתפחים במקומות אחרים. אני הכי נוח לי ככה עם הספוגיות האלו. זהו, זה סוף הסרטון של ההדרכה מלכודת פיטה. כמובן את הפיטה לוקחים צד הרך או הקשה, ואני אראה לכם פה בסרטון איך אני עושה עם איך אני מגלגל את הפיטה. סוף הסרטון, מי שאהב תנו לייק, תנו לערוץ, שיהיה שנצא מהסגר במהרה וחזרה לשבוע.